זהו חברים מאחוריי, הלנד רובר דיפנדר אוקטה. בואו תכירו. בוס קורפל, מנוע V8, 635 כוחות, 80 קגם עומד. של BMW בכלל, ולא של לנד רובר. אבל זה לא השידוך הראשון בשתי החברות, שם זה עבד, ואולי גם פה זה יעבוד טוב יותר. מדובר בחיית שטח שיודעת לעשות 0 ל-100 ב4 שניות. כל הרכב הזה הוגבה ב2.5 סנטימטרים מאשר הדיפנדר הרגיל. מצלים סופר חכמים, מצלי אוויר שיודעים לאזן, לייצר תוכניות חדות משוגעות. זה רכב מרשים בו. כן, בהחלט רכב מרשים, וגם העיצוב שלו מבחוץ קיבל כל מיני נביאות מאוד מאוד מעניינות, בעיקר ברמת הדימור הזאת, פרסט אדישן עם הרבה תוספות של קרבון. אתה ראית בפעם האחרונה את המותג בקרבון. שאלה טובה, וכמה פעמים ראית כונס כל כך גדול שיודע לנהוג אוויר. אדישן 1. אדישן 1. המחיר שלו 1.668 מיליון שקלים לגרסת האדישן 1, או 1.594 לגרסת האוקטה רגילה. תן לנו רוצה להזמין אותך לסלון? תודה רבה. מה שאנחנו רואים כאן זה שדרוג באיכות החומרים וההרכבה, אבל העיצוב נותר כמו שהוא, ואולי רגע ניתן לחיצה לכפתור הכנס. היא מונעת, אבל אם אתה לוחץ על הכפתור הזה ועוזב, נדלקים כאן אורות אדומים שאומרים, שים לב. נשמע כמו V8 טווין טורבו. זה V8 טווין טורבו. מה אומרים? אחלה אוקטה. אחלה אוקטה. אוקטה עליק.